שירות הקהל הקדוש, אנחנו נפתח בכמה מילים עד שיגיע הרב הגאון, אחי היקר, הרב שמואל, הוא בדרך מצפת, הגיע בדקות הקרובות, אז נפתח בכמה מילים. השבוע זה היורצייד, שבוע פטירתו של מרן הרב זצ"ל, אבא עליו השלום, וברוך השם, השבוע הזה, בדעת השם, יצאו שתי ספרים חדשים לאור. א', יצא הספר החמישי על הלכות שבת, חלקי מאמר מרדכי, וזה משלים בעצם את כל הסדרה כולה על הלכות שבת. יש שם דיני חולה בשבת, חולה שיש בו סכנה, חולה שאין בו סכנה, דיני פיקוח נפש, ודיני קטן, דיני אמירה לעקום. יש שם, ברוך השם, מעל 20 פרקים. בדעת השם, נקווה בדעת השם שהדברים האלה שמוצאים, ששרטטיו היו דבבות, כל התורה שמוציאים, שנתן פה בשיעורים שהיו פה בכל צופייך, ובשיעורים שהיה בישיבה. ספר השני לקחו את שו"ת הרב הראשי, וסידרו אותו לפי נושאים, והביאו שם לפי שולחן ערוך, מוציאים את כרך א', ברוך השם עכשיו, מחדש, לפי סדרי השולחן ערוך, סדר אור החיים, עד הלכות שבת, הכרך הזה, הכרך גדול דווקא יהיה, ויש שם למטה, הוסיפו את כל המראי המקומות לספרים של הרב, את כל המקורות ומראי המקורות. בדעת השם, שני הספרים האלה יצאו בשבוע הזה, ונקווה שבדעת השם לא יהיה שום תקלה בפנים. ניקח דוגמה, כתוב בפרשת השבוע, שקורח, שהיה פיקח, היה, דיבר על, המצוות ציצית, כתוב בפסוק, ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי, אומר המדרש, ויקח קורח מה כתיב למעלה, מה הנה העניין, ועשו להם ציצית. זה סוף פרשה הקודמת, שלח לך, קפץ קורח ואמר למשה, תלית שכולה תכלת, מהו שתהיה פטורה מן הציצית? אמר לו חייבת בציצית. שואל הרב זצ"ל, הרי משה ידע שקורח רוצה ללעוג לו, אז מה עונה לו? ללמדך, שאדם שואלים אותך שאלה בהלכה תענה. רוצה ללעוג, לא רוצה ללעוג, תגיד לו את התשובה הלכתית. הציצית, אפילו כולה תכלת, חייבת בציצית, נקודה. עכשיו, אתה רוצה ללעוג, אני לא אמשיך לדבר איתך. אבל שואלים אותך הלכה, תענה הלכה מה שצריך לענות. דבר שני, למה קורח זלזל דווקא במצוות הציצית? אז אומר הרב זצ"ל, כיוון שיש את דברי הרמב״ם, שהוא מביא שהציצית היא מגינה על הבן אדם, וזה הלשון. כתוב הפסוק, וראיתם וזכרתם ועשיתם, כך כותב אור החיים הקדוש. כתוב גם, חונה מלאך ליראיו סביב ליראיו ויחלצם, חונה מלאך השם סביב ליראיו ויחלצם, זה מצוות הציצית. אומר הרמב״ם שהציצית מגינה על האדם שלא יחטא, היא מזכירה לו כל הזמן שיש תרי"ג מצוות, היא מזכירה לו כל הזמן, התכלת מזכירה לו שיש מנהל בעולם, יש מנהיג לעולם. קורח רצה לזלזל במושג שתורה מן השמיים. הוא רצה לזלזל, וכל העם, כולם יכולים להיות. אין כהנים, אין לוויים, אין שום דבר. הוא זלזל במהות, בהנהגה של משה רבנו. איך אפשר לזלזל? הוא אומר, קודם כל, נוציא להם את השמירה לעם ישראל. נזלזל בשמירה. ככן הוא גם זלזל במזוזה. בשמירה שיש לעם ישראל, שלא יחטאו, כדי שאחר כך יפלו לידיים שלי ואני אוכל להוביל אותם לאיפה שאני רוצה. זה דבר אחד. אומר הרב, דבר מאוד מעניין, כתוב בפסוק, כתוב, ותפתח הארץ את פיה, ותבלע אותם ואת בתיהם ואת כל האדמה אשר ואת כל האדם אשר לקורח ואת כל הרכוש. למה כל הרכוש של קורח היה צריך להיבלע באדמה? היה לו הרבה כסף. כתוב במדרש שהוא מצא את אוצרות יוסף. אורך הבא, כבוד הרב. כמה דקות שהרב ינוח. אומר, שואל הרב זצ"ל, למה היה צריך לבלוע את כל הרכוש אשר לקורח? הרי כתוב על קורח שהוא מצא את אוצרות יוסף, היה לו הרבה כסף. אפשר לעשות עם זה הרבה צדקה, אפשר לעשות עם זה הרבה חסד. למה לבלוע את הרכוש הזה? שמה לבלוע אותו? יותר מזה. הדבר הזה יכול לעזור להרבה עניים. אומר הרב, כתוב בהלכה, אם אדם הלך בדרך ונפל לו כסף, נפל לו סלע, מה יעשה? יתפלל הקדוש ברוך הוא שימצא אותו אני. למה? לפחות שדרך אגב, נכון שנאבד לי הכסף הזה, ימצא אותו אני, עשיתי צדקה. אז כדי שלא יעשה צדקה בכסף של קורח, לכן זה נבלע. שואל הרב זצ"ל, אדרבה, למה לא? שיעשה צדקה בכסף של קורח. מה יש בזה? אין לו כמה זכויות, מה קרה? התשובה היא כזאת, למה
כתוב על קורח שאינו התעתו. הוא ראה שהוא חשב שיותר שקול, שיצא ממנו שמואל, שקול כמשה ואהרון. מה פתאום הוא הגיע למחשבות האלה? הוא הגיע למחשבות האלה מדרך גאווה. מה הביא אותו לגאווה הזאת? מה הביא אותו לחשוב כאלה מחשבות שהוא יותר חשוב ממשה רבנו? העושר שלו. זאת אומרת, העושר שמור לבעלה ורתו נאמר על קורח. העושר הזה, הכסף הזה, הביא אותו למחלוקת הכי גדולה שהייתה בעם ישראל. כסף כזה אין ברכה. כסף כזה לא עושים צדקה. כסף כזה צריך להיבלע בתוך האדמה, וזה מה שכתוב בפסוק, שכל רכושם של קורח נבלע, את כל האדם אשר לקוח ואת כל הרכוש, כל זה נבלע באדמה. אנחנו נגיד כמה דברים קצרים מהספר החדש שיוצא של שיעות הרב הראשי, הלכות ציצית. שאלו את הרב שאלה, האם בדורנו יש חיוב ללכת בתלית קטן? מה היינו עונים? רב ראשי מקבל כזאת שאלה, צריך לענות. מה שלמדנו ממשה רבנו, שעל כל שאלה, אפילו שאלה של קורח, אפילו שאלה שלה, צריך לענות. עונה לו הרב זצל, מצווה ללכת בתלית קטנה כל היום. ולפי דעת הארי ז"ל, מצווה ללשון עם זה גם כן בלילה. הוא מביא לו את הרמב״ם, הוא כותב לו, הרמב״ם כותב, אף על פי שנאדם יחויב לקנות לו תלית ולהתעטף בה כדי שעשה בה ציצית, אין ראוי לאדם חסיד שיפטור עצמו ממצווה זו, אלא לעולם משתדל להיות עטוף בכסות המחייבת בציצית, כדי שיקיים מצווה זו. ובשעת התפילה צריך להיזהר ביותר, אומר הרמב״ם, אדם צריך להשתדל לא לפטור את עצמו מהמצווה הזאת, ללכת עם תה תמיד. מוסיף הרמב״ם בהלכה הבאה, בהלכה י"ב, נמצא הלכות ציצית פרק ג', ולעולם, כך כותב הרמב״ם, יהיה זהיר האדם במצווה ציצית, שהרי הכתוב שקלה ותלה בה כל המצוות כולם, שנאמר וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם. זאת אומרת, כל מצוות הקדוש ברוך הוא תלויות במצווה ציצית. וכותב השולחן ערוך, בסימן ח', כותב דבר כזה, עיקר מצוות תלית ללובשו בבגדיו, כדי שתמיד יראהו ויזכור המצוות. וטוב ונכון להיות כל אדם זהיר ללבוש תלית קטן כל היום, כדי שיזכור מצוות השם בכל רגע. וכותב על זה השולחן ערוך, ועל כן יש שם חמישה קשרים, כנגד חמישה חומשי תורה, וארבע כנפות שבכל צד שיפנה, תמיד יזכור את הקדוש ברוך הוא. מופע עוד שאלה שם בהלכות בשו"ת הרב הראשי, שואלים את הרב, מנהל בית ספר שואל שיש מורה, שלא לובש תלית, ושאל אותו למה אתה לובש תלית? אז הוא עונה לו, כאן לובש, לא לובש תצית קטן, אומר לו, הוא לובש תלית בבוקר. אמר לו הרב, זה לא יעזור. תגיד למורה הזה, ככה הוא כותב פה הרב, צריך להסביר לו שמנהג ארץ ישראל, ללבוש היום כולם תלית קטן. הוא אמר לו, המורה אמר שם למנהל שאין לו, יש לו מנהג לא ללבוש תלית. אמר לו, תגיד לו שמנהג ארץ ישראל ללבוש תלית קטן, ומוסיף הרב, תסביר לו את זה בדרכי נועם, ותסביר לו שהוא דוגמה לכל הילדים כולם. ואם לא יהווה, ואם לא יסכים המורה, שואל אותו אחר כך שלנו, ממשיכה, אומר לו, תשתדל שהוא לא ימשיך שם, בקיצור. זאת אומרת, יש חובה היום, במיוחד בדור שלנו, ללבוש תלית קטן א', כי זה שמירה לאדם שלא יחטא, ב' כדי לאדם עצמו, כדי שיזכור תמיד את מצוות השם. עוד שאלה שהרב נשאל פה בלכות תלית, וזה אני מסיים. הרב נשאל אם יש עניין ללבוש תלית מתחלת, לעשות חוטי תחלת בתלית. ככה שואלים את הרב זצל. שואלים את הרב, בימינו יש הטוענים כי מצאו את התחלת האמיתית בעצובים את פלי התחלת. מה דעתו? שאלתי, מה דעתו של הרב בעניין הזה? ענה לו הרב ככה, תשובה, שאלה זו עלתה על שולחן הרבני וטרם הוכרעה, להלכה, כיוון שבעניין שהחוטים יהיו לכתחילה בצבע הטלית, כן, כך כותב השולחן ערוך, יש שומרים שצריך לעשות הציצית מצבע הטלית, והמדקדקים נוהגים כן. לכן אין טעם להוסיף חוט בצבע אחר. למה? כי אז אתה מחמיר בצבע, לפי אותם חכמים שסוברים, שזה צבע התחלת, ואתה מקל במה אתה מקל, בדברי השולחן ערוך, כי אם הצבע הזה הוא לא נכון, אז הצבע הזה הוא לא כצבע הטלית עצמה, אז לא הרווחת שום דבר, עיקלת בהלכה מפורשת בשולחן ערוך. והוא מוסיף עוד, את דברי השארי הקדוש בשאר הכוונות, בדרושי ציצית, הוא כותב, כי בזמן שבית המקדש היה קיים, כך כותב הארי הקדוש, היה תחות חלת עם הלבן, ובזמן הזה לא יש כי אם לבן. אומר הארי הקדוש, בזמני יש רק חוט לבן, ולמה? כי הציצית שאנו נוהגים בזמן הזה שהם לבן בלתי על תחלת, כי אמת הוא שאף בזמן הזה אין אור החוכמה.
ממשיך בזה, לא נאריך, פסקה מלהעיר ולצאת בסוד הציצית הנזכרת עם התחלת, אלא שאין לנו את הכוח שיעשה הדבר הזה על ידינו. אז הרב גזצה כותב לו, אם הרי הקדוש כותב, והוא מביא עוד עץ, עץ חיים, פרי עץ חיים, שכותב, כשיבוא משיח צדקנו, רק אז יתגלה התחלת. אז הרב ענה פעם בעל פה גם כלמישהו, אם מצאת את המשיח, מצאת את התחלת, ואם לא מצאת את המשיח, לא מצאת את התחלת, במיוחד שהרי הקדוש כותב, שאין עכשיו כוח לנו ללבוש תלית גם עם תחלת. אז ממה נפשך? יש פה גם בעיה לפי הקבלה, ובדי ובדי שיש פה בעיה לפי הפשט, כי לפי השולחן ערוך, אם התחלת לא נכונה, אז אתה לא לובש לתציות את הצבע התלית כמו הצבע התלית עצמה. ולכן אדם צריך לשים לב בדבר הזה, והרב זצ"ל לא היה בעצמו, כל מי שזוכר, הרב זצ"ל לא לבש את הפתיל תחלת, אלא המשיך עם ציציות לבנות, בזאת השם, מחר בבוקר יבוא משיח צדקנו ונזכה למשה את התחלת שיתגלה האור כמו שכותב הארי הקדוש. חבוד כבוד הרב. שוט מוריי ורבותיי, קהל הקדוש, שוט אחי היקר, הרב יוסף, שמגדיל תורה ושולח לכל העולם את פירות בית המדרש כאן למעלה, להמשיך את הדרך של מרן הרב עליו השלום, שהיה לו אכפת מכל היהודים, לא רק כאן בארץ ישראל, אלא בכל מקום ומקום בעולם. ובאמת אנחנו מברכים, ברכנו אבינו, כולנו כאחד באור פניך. מה זה כולנו כאחד? כולנו כאחד זה לא רק יושבי בית המדרש כאן או בתי המדרש בירושלים, הוא אפילו לא רק אלה שבארץ ישראל, שזה ודאי חשוב, אלא וברכנו אבינו כולנו כאחד, הכוונה כל עם ישראל, כל עם ישראל אנחנו צריכים להרגיש אותם כאיש אחד בלב אחד, ולהתפלל עליהם ושיהיה אכפת לנו מהם. ובגלל זה אחי הרב יוסף, ככה בהדרכת הרב עליו השלום, היה אכפת לו מכל יהודים בכל מקום שהם. הלוואי שגם אנחנו נזכה לאכפתיות כזאת על כל אחד ואחד מישראל, כי באמת זה תפקידנו ושליחותנו. הזכיר מקודם אחי הרב יוסף את פרשיית קורח, ואנחנו נמצאים עכשיו בין פרשת שלח לפרשת קורח. אחד הדברים המאוד משמעותיים שיש בפרשה הזאת, בפרשיות האלה, שמשה רבנו מתמודד בשניהם עם עם ישראל, כמעט עם כל עם ישראל. זאת אומרת, קורח מקהיל על משה את כל העדה. כל העדה באים מול משה. הוא עומד לבד. ומשה רבנו מאשימים אותו בזה שהוא ואהרון מחלקים את התפקידים לעצמם. מדוע תתנסו על קהל השם? 250 ראשי סנהדראות באים, דתן ואבירם. לא קל. וגם בפרשת שלח, רוב העם, ותישא כל העדה את קולה, הם יושבים ובוכים, והם אומרים ניתנה ראש ולשוב המצרימה. זאת מציאות שמשה רבנו עומד מול כל עם ישראל, או רוב גדול של עם ישראל, ומשה לא מתקפל. הוא לא אומר, טוב, נו, יש פה רוב ומיעוט, אנחנו הולכים אחרי הרוב, מכיוון שיש פסוק אומר, לא תלך אחרי רבים לרעות. יש לפעמים מצב שהעם כולו מתבלבל. אז מה תעשה? מה תעשה? העם נחלש. העם בפרשת שלח ראה את הענקים, נחלש, טעות. נחלש. לא היה לו כוח. צריכים מישהו שהוא יודע מאין באת ולאן אתה הולך. זה תפקידו של משה רבנו, להזכיר לעם ישראל, מאיפה אתם? מי אתם? איזה עם אתם? מאיפה? אתם עשך לגוי גדול. וזה היה צריך להיות, אם היו זוכים, בני ישראל, היו זוכים המרגלים, היו מבינים, היו מבינים שזאת מעלתה של ארץ ישראל. ארץ ישראל
היא ארץ שמגדלת ענקים. זה תפקידה. לכן האשכול הענבים הוא ענק, והאנשים שהם ענקים, וזה מה שאומר השם לאברהם אבינו. לך לארץ ישראל, לך לארץ אשר אראך, ואשך לגוי גדול, תהיה עם גדול. באמת, הארץ להיות מגדלת ענקים. אז היו צריכים בני ישראל, כשהם רואים את זה, להבין שזה ארץ מגדלת ענקים, אבל הם לא הבינו. והם רצו לחזור למצרים. אז משה רבנו יודע מאיפה באת, לאן אתה הולך, והוא עומד מול כולם. וכשהקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה, אומר לו, לא, ריבונו של עולם, אל תשמיד אותם. ילמדו, יחזרו למוטב. הוא מצליח משה רבנו לשמור על הכיוון, לכל אורך הדרך. זה לא הייתה הפעם היחידה, היו עוד כמה פעמים אחרות שהם רצו לחזור למצרים. משה רבנו שומר על הכיוון, שלא יתבלבלו, ובסוף מגיע לארץ ישראל. גם כאן לפרשת קורח, אותו דבר. כל העדה מתבלבלת. יש תורה חדשה, קורח עושה עכשיו, כל העדה כולם קדושים. אתם לא צריכים להתאמץ, אתם לא צריכים להשתדל. אתם כבר קדושים. התורה לא אומרת קדושים, אתם קדושים. התורה אומרת קדושים, תהיו, תעשו מאמץ, תעשו השתדלות. יש לכם את היכולות להיות קדושים. אבל זה מאמץ, צריך לקום בבוקר, וצריך להיזהר מכעס, ומעצלות, ומעצבות, ומיצר רע, ומלשון הרע. צריך לעשות את המאמצים כדי שתזכה להיות קדוש. מאמר הקורח אומר, הכל בסדר, הכל חלק, הכל ישר, כולכם קדושים. הם עוד לא השתחררו מ... וזה פופולרי, שאתה אומר, כל אחד והאמת שלו, מה שאתה חושב זה בסדר. מה שאתה מרגיש זה גם בסדר. מה שבא לך זה גם בסדר. הכל מה שבא לי. זה תרבות קורח. זה מאוד פופולרי, זה מאוד נחמד, זה מאוד מושך. אבל זה מאוד מסוכן. זה מאוד מסוכן. זה כמעט החריב את מחנה ישראל. ושוב, משה רבנו לא מתבלבל. יודע מאיפה באת, לאיפה אתה הולך. אני מזכיר את זה בהקשר של אבא עליו השלום. שכתוב שכל תלמיד חכם יש בו בחינה של משה. התפשטות את המשה בכל דרה ודרה. אנחנו כולנו זוכרים שבתקופת הסכמי אוסלו, כולם היו, מה זה, פרס נובל, מדשאות, שלום, חתימות, התלהבות, והרב עמד בצורה ברורה, בצורה מאוד... נחרצת, אנחנו יודעים מאיפה אנחנו, מה זאת אומרת, יש ברית אבות על ארץ ישראל, יש הבטחה של הקדוש ברוך הוא על עשך לגוי גדול, יש את התפקיד של עם ישראל, שיש את מה שהבטיח השם לרחל אמנו, ושבו בנים לגבולם, ושבו מארץ אויב. אני זוכר את אבא עליו השלום צועק על יצחק רבין, אמר לו, מה זה אתה מוכר את רחל אמנו? מה זה? מי נתן לך רשות? מה זה הדבר הזה? מאיפה בא לך הדבר הזה? פשוט בכל... הרב בדרך כלל לא היה צועק. פה ממש יצא מכליו בשביל להסביר לו מה זה? כי זה תפקיד של כל מנהיג לדעת מאיפה בא זה, לאיפה אתה... גם אם העם כולו נסחף לאיזה כיוון אחר. כמו שהיה עם אליהו הנביא. אליהו הנביא, כשכל העם נסחף אחרי... אחאב, אחרי זבל, יש תרבות חדשה, בעל, אשרה, יש כל מיני אלילים, נחמדים, מכל ה... רב תרבותיות קוראים לזה. יש הרבה תרבויות, למה רק תרבות אחת? נראה מה אלו אומרים, מה אלו אומרים, מה אלו אוכלים, מה אלו אוכלים, איך... כל אחד, בוא נלמד מכל העמים מסביבותינו. הנה, יש פה את איזבל, מי... בת מלך צדונים, בוא נלמד ממנה גם כאן קצת איך עובדים את אלוקים. יש לנו את האלילים של ארם, נלמד גם אותם, נביא אותם לירושלים, למה לא? עומד אליהו הנביא ואומר, הכל הבל, אלילים, עוד יבוא יום, כולם יצחקו עליהם.
עכשיו כולנו מסחפים אחריהם. יש תפקיד, יש מנהיג שתפקידו לבוא לומר לעם ישראל, דע מאין באת ולאן אתה הולך. תזכור את התפקיד שלך, תזכור את השליחות שלך, תזכור מה שאתה צריך לעשות. לפעמים זה לא פשוט, אתה צריך לעמוד מול כל העדה, אבל זה לרגע, כי ההיסטוריה יודעת שאם המרגלים היו מנצחים, לא היינו היום. אם קורח היה מנצח, לא היינו היום. אם אחיו היה מנצח, לא היינו היום. לכן הבבא סאלי עליו השלום קרא, היה קורא לרב עליו השלום שומר הברית. מה פירוש שומר הברית? כמו אליהו הנביא בשעתו, שהוא נקרא שומר הברית, שמזכיר לעם ישראל תמיד את אותה ברית של אלוקים קראת עם אבותינו, שהיא אומרת מה תפקיד עם ישראל, מה התפקיד שלנו? ונברכו בך כל משפחות האדמה. מה השליחות שלנו? ואזכה לגוי גדול, להזכיר לעם ישראל, אתם עם גדול. להזכיר לעם ישראל, אתם תפרחו ותצמחו בארץ ישראל. זה השליחות. והרב עליו השלום, בכל דור צריך מישהו שיקח את השליחות הזאת, לקח אותה. זה תפקיד מאוד חשוב, כי אנחנו צריכים לדעת איפה אנחנו נמצאים. הרב, עם כל התקיפות שלו, כל התורה שלו הייתה תורה של חיבורים. ניסה לחבר כל דבר. יש לזה הרבה הרבה דוגמאות, אני יכול לתת כמה דוגמאות, אבל כולנו פה זוכרים, למשל, איך שתמיד כל שנה בסביבות ט"ו באב, הרב היה מדבר על יום טוב של ט"ו באב, שבו הותרו שבטים לבוא זה בזה, תמיד היה מדבר כמה שחשוב החיבור בין כל העדות בעם ישראל, בין ספרדים לאשכנזים וכו' וכו', כמה זה חשוב שאנחנו עם אחד ולא שבטים שונים, כי זה תפקיד של עם ישראל להדגיש את החיבורים. גם בפסיקת הלכה כל פעם היה מתאמץ להדגיש את האופן, איך אתה מצליח לחבר ולא איך אתה מצליח לפלג, איך אתה יכול לאכול בבית של החבר שלך ולא איך אתה יכול לא לאכול, איך תחפש את הפתרון, איך אתה יוצר את החיבורים, וזה דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי. למה? מכיוון שיש, הגמרא אומרת, שיש הבדל בין תורה של גלות לתורה של גאולה. הגמרא בבבלי אומרת שתלמודה של בבל נקרא חובלים, ותלמודה של ארץ ישראל נקרא נועם. למה? כי תלמידי חכמים של בבל חובלים זה בזה. זה נשמע נורא. תורה עם הרבה כעס. כי בגלות אנחנו בעונש. הקדוש ברוך הוא השליך אותנו. השליכם על ארץ אחרת כיום הזה. באף ובחמה וכסף. עם אדם שהוא בכעס, זרקו אותו, שם אותו בפינה, גירשו אותו לחוץ לארץ. הוא כעוס, אז הוא גם כעס על חבר שלו. כמובן שאנחנו בגמרא לא רואים את הכעס הזה, אבל הגמרא אומרת על עצמה. גמרא בבלי אומרת על עצמה, חובלים, זה תלמודה של בבל. כי בחוץ לארץ היה ניתוק, כן? גם בארץ ישראל, זה תורה של נעימות. מה זה נעימות? שמנעימים אחד לשני, והרב היה מפתדל בכל כוחו, כל התורה שמחברת, לא שמפלגת. מה שאתה יכול יותר לחבר, וזו היה השתדלות גדולה מאוד של הרב. ויש הרבה דוגמאות וסיפורים, עכשיו יוצא ספר אביהם של ישראל חלק שמיני, יש שם עשרות, אולי מאות סיפורים, שכולם הולכים בכיוון הזה. יש גם דבר שאני זוכר שהרב היה מדגיש אותו. על הגלות כתוב שכשעם ישראל בגלות, אז הוא אומר את הגמרא שיש מחיצה של ברזל שמפסיקה בין ישראל לאבים שבשמיים. כן, יש מחיצה. ועד כדי כך יש את המחיצה, זו מחיצה שפשוט מפריעה. אבל מה המחיצה אומרת? נעלו שערי תפילה. והרב, כולנו יודעים כמה שהוא היה מתאמץ לפתוח שערי תפילה. שוב, גם על זה יש
מאות סיפורים על, על כך שהוא לא רק פתח בעצמו שערי תפילה, גם לימד אחרים איך לפתוח שערי תפילה. כי אנחנו בדור אחר, אנחנו בדור שבו אנחנו כבר פה, לא ב, ב, בגלות, באף ובחמה, בכסף גדול. אנחנו פה, קדוש ברוך הוא מאיר לנו פנים. אנחנו בדור של הארת פנים, הכל צריך להראות אחרת, וגם אנחנו צריכים להאיר פנים אחד לשני. וכל אחד יכול, יודע מעצמו, כל מי שנמצא פה בבית המדרש, וכל מי שמכיר, כמה הרב היה משתדל בנושא הזה של הארת פנים. שוב, יש לנו כל כך הרבה סיפורים לספר על זה, אם תחיל לספר סיפורים, לא ייגמר הזמן של השיעור הזה. אבל זה היה הדבר מאוד משמעותי לרב, להראות את החיבור של התורה. גם כל הפסיקה של הרב שהיה הלך בדרך של רבי יוסף חיים, בעל הבן איש חי, גאון עוזנו תפארתנו, להראות את החיבור שיש בין השולחן ערוך, בין תורת הסוד לבין תורת לבין ההלכה. לא להראות, תגיד, זה, טוב, זה אנחנו לא מתחשבים, זה אנחנו לא מתחשבים. להפך, בואו נראה איך אנחנו מחברים, הרי מרואה אחד ניתנו. אותו, תמיד הרב היה אומר, זה אותו רבי שמעון בר יוחאי שפוסק בהלכות שבת בגמרא, זה אותו רבי שמעון בר יוחאי שפוסק בזוהר, זה אותו רבי יהודה שכותב בזוהר, זה אותו רבי יהודה שמופיע בגמרא, במשניות. זה אותם חכמים, זה אותו רבי אבא פה, אותו רבי אבא פה. זה אותם חכמים, אותו רבי יוסי פה, אותו רבי יוסי פה, אותו רבי חייא פה, אותו רבי חייא פה. זה אותם חכמים, אז איך תגיד מה, זה ניקח, זה לא ניקח. זה עבודה רוחנית שלנו שאנחנו צריכים לדעת לרב, תמיד הרב היה אומר, זה היה גאונות של רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, שהיה לו גאונות גדולה שידע לחבר את הלדעת, איך אנחנו מצליחים לחבר בין התורה, בין תורת הסוד ובין תורת ההלכה. וזה היה שוב, מה שדרכו של הרב לחבר, לחבר ולא לנתק. גם יש היום מחשבה, לא מדויקת, אבל ככה מחשבה כבר, שאם אתה, יש כאלה שמשקיעים בתורת ישראל, יש כאלה שמשקיעים בארץ ישראל. יש כאלה, יש כאלה. הרב לימד אותנו שזה בא ביחד. אתה משקיע בתורה, אתה משקיע גם בארץ ישראל. סיפר לי חבר, הרב שאול דימרי מטבריה, הוא אומר לי, פעם אחת נסענו עם הרב בגליל, נסענו ממקום למקום, והוא רואה הרבה כפרים של ערבים, ומגיעים בגליל לאזור, רואה שם טרקטורים, כלים כבדים, ועובדים. שואלתי, מה זה? אמרתי, לא, יש החלטה של הממשלה שנקראת יהוד הגליל, ומקימים מצפים בגליל של יהודים. אמרו לי, בוא ניסע, ניכנס, נראה. ונכנסנו שם, הקימו מצפה או שעיה. אחד המצפים. והרב נכנס, הוא רואה, בתוך כל הטרקטורים והדחפורים והדיניינים, מיישרים שטח, אבק, הכל. אמרתי לו, לא, אבק, הוא אומר, איזה אבק, איזה זה אבק, זה אבק, הווה מתאבק באפר רגליים של ארץ ישראל. אומר, נסענו פנימה, אומר, הרב אמר, זה זכות, יישוב ארץ ישראל, איזה זכות יש פה, ושבו בנים לגבולם, ושבו, מתיישבים בארץ ישראל, זה מצוות ירושת הארץ, אברהם אבינו שמח שני, שקונים את הארץ, רחל אמנו שמחה, איזה זכות, אנחנו מה? הוא אומר, הרב לא נח בשקט, אמר, תוציא את הגלימה מהזה, פתחו את הבגז, הוציאו את הגלימה, הרב לבש את הגלימה, והתחיל להתפלל, אנא השם מושיענא, ולשמוח ולרקוד, בונים ישוב בארץ ישראל. הוא אומר, אני לקח לי אחר כך זמן להתבונן ולהבין שזה באמת שיחה גדולה. אבל ככה הרב היה. זה לא היה אצלו או תורה או ארץ ישראל. אצלו זה בא ביחד. גם תורה וגם ארץ ישראל. זה בא אצלו ביחד. זה הדבר שהוא היה מאוד מאוד משמעותי אצלו. גם סיפר לי הרב מוישה אברהם בר, שהשם ישלח להם נחמה מן השמיים, יושבים שבעה על
אמא שלהם, אז הוא סיפר לי, תנח לנחם את השיבה, אז הוא סיפר לי, הוא אומר, אני, הוא רב של שכונת יד אליהו בתל אביב. הוא אומר, הרב, מרן הרב היה נוסע, כל כמה זמן אליו לשכונה ביד אליהו שם, ונותן שם, יש שם ישיבה, נותן שיעור בישיבה, אחרי שנה לשיעור בישיבה, היה אומר לו, עכשיו אנחנו נעשה סיבוב וכל בתי הכנסיות. הוא אומר, אני הייתי הולך איתו, היינו הולכים מבכנסת לבכנסת. תל אביב, זה לא ירושלים, זה גם לא בני ברק. הוא אומר, היינו, הוא היה הולך, היינו מגיעים לבית כנסת אחד, רואים שני אנשים. הוא אומר, טוב, הוא הולך למקום אחר, הוא אומר, למה הולך? בשני אנשים, מה? בשני אנשים זה מעט בעיניך? זה הרבה, שני אנשים. חכה, אומר, נשב, תן שיעור. אומר הרב, הוא נותן שיעור לשני אנשים. נותן, ומדבר איתם, בשפתם, ומחבב, וזה. אומר לי, ראיתי אותו לפני שעה, נותן שיעור לבוחרי ישיבה, פלפול הדאורייתא, תוכן הערים זה בזה. זה מביא את הרשב"א, ואת הריטב"א, ואת הקצות, ואת הנתיבות, ואת כל הראשונים והאחרונים. פתאום הוא מדבר דרשות, סיפורים, אז... אבל ככה הרב היה. ככה הרב היה, ואומר, היה מדבר, לאט לאט היו מתקבצים עוד אנשים, עוד אנשים, הנה מתחילים עם שניים, גורים עם 20, עם 30. הוא אומר, אתה רואה? הנה עם ישראל מתוק, הולך לעוד מקום. שוב, מתחיל עם שניים, גומר עם 20, 30. הוא אומר, ככה היה דרכו. לא יידח, ממנו נידח. זו הייתה המדרגה שלו, וגם סיפר לי רבי שואל דמרי, הוא אומר, פעם אחת, הציעו לו מאיזה עיתון, מקומון כזה, לכתוב שם דברי תורה. אז הוא אמר, לא ידעתי, כן, לא, צד אחד, איך תודה דברי תורה, זה מצווה, מצד שני, בעלון הזה מה יש, איזה תמונות יש, איזה פרסומות יש, לא משהו, לא כל כך לפי שולחן ערוך. ובאתי לרב, אמרתי לו, הרב, מה לעשות, כן או לא? הוא אמר לו, בטח שתכתוב. יש אנשים שלא ראו תורה, לא שמעו תורה, לא למדו כמוך בית המדרש, לא למדו, לא, תן להם, תכתוב להם, ילמדו, ישמעו, זה, אמרו לבית, תזרון הזה יזרקו, אומר, הקדוש ברוך הוא שמח בזה שקוראים בשם השם. אומר, וככה עשיתי, אומר, אני כבר 20 שנה, כותב מכוח הפסק של הרב, דברי תורה ומסווה ומפרסם אותם, פעם בעיתון הזה, אחר כך באגום עיתון אחר, אחר כך בעוד עיתון שלישי, כי זה תפקידנו. לא להגיד, אנחנו דתיים, הם חילונים, אנחנו עם אחד, הם עם אחר. זה האחים שלנו. מה זה, זה האחים? אני זוכר שפעם אחת, הרב, זה היה בחול המועד, זה לא שתקדימה ונוסע. אני אומר לו, איפה אתה נוסע? הוא אומר, יש כנס להסתדרות. הסתדרות, כל אחד יודע, פעם זה היה הדגל של נגד התורה. אמרת, הסתדרות? מה לאחר ההסתדרות? אבל יש שם הכנס, עולים לרגל, ירושלים. אמרתי, ההסתדרות זה אנטי. הסתכל עליי, אמר לי, בוא איתי. הבנתי שטעיתי. טוב, באתי איתו. אני כבר בדרך אמרתי, מעניין מה יהיה. נכנסנו, היה אולם, מלא אנשים. מישהו כתב עליהם הסתדרות, זה יהודי, זה יהודייה, זה כשר, זה כשרה, כולם צדיקים, כולם תיאורים, לא למדו יותר, למדו פחות. מי יתן לך שתקטלג אותם? אלה לא משלנו. מה זה לא משלנו? כבר הבנתי, רק נכנסתי לעולם, כבר הבנתי את הדעות שלי. אמרתי, טוב, באתי, לפחות נלמד. והרב התחיל לדבר. וכדרכו, אתם יודעים איך הם מדבר, בשמחה, בחום, באהבה, בחיוך, וסיפורים, ומשלים, ודברי תורה, ואנשים ככה, עיניים שלהם מהירות, וכולם בהתלהבות, וכולם בשמחה. נגמר זה, כולם באו לבקש ברכה, יש שם, אני זוכר, מזכ"ל ההסתדרות, קראו לו אז קיסר, גם הוא בא לבקש ברכה. וכולם נשקו את היד, גם הוא נשק את היד. מרוב התלהבות, כולם ככה נשאבו. מה? לא נידח, מה לא נידח? זה היה ההשתדלות הגדולה של הרב. גם, הרב היה, סיפר לי מישהו, שהיה מחנך באולפנה. הוא אומר שפעם אחת, הוא הייתה שם איזה אחת, עושה את המוות.
לא מתלבשת כמו שצריך, ולא זה כמו שצריך, והכל עושה את הכל הפוך. הם החליטו להעיף אותה. והוא אמר, אני חייב לשאול את הרב. אומר, באתי לרב, ואמרתי לו, מה עושים? אז הוא אומר לו, הרב, התפללת עליה? אמרו לו, כן, התפללתי. ידעתי שהוא ישאל אותי. התפללתי, אבל זה לא עזר. אומר לו, הרב, בכית עליה? התפללת בבכי? אמרו לו, לא. אומר, אז אתה לא יכול לסלק אותה. עד שלא בכית, אתה לא יכול לסלק אותה. אומר, חזרתי לאולפנה. היא אומרת לי, נו, מה אמר הרב אליהו? אז הוא אמר, הרב אליהו מאמין בך שאת תצליחי ותגדלי ותתעצמי וזה, והוא אמר, לא, לא, לא לסלק אותך. מה לא לסלק אותי? אני לא... אבל נשארה שם בסוף, עד הסוף. עשתה לנו ים של בעיות, אבל נשארה עד הסוף. הוא אומר, עברו שנתיים, מספר אותו אדם, אני מקבל הזמן לחתונה. אותה בחורה, אמרתי בליבי, בטח לא יהיה הכי צנוע שבעולם, אבל... ואני מגיע, אני רואה איזה אברך ממרכז, בחור ממרכז הרב, כל החתונה מחיצה עד התקרה, כולם אברכים, כולם שמחים, כולם התלהבות וזה, והיא לבושה הכי צנוע שבעולם. אמרתי, אוי, טעיתי. הוא אומר, הגיע הברכות, ואז מכבדים אותו ללעלות לברך, ואז הקלה אומרת, לפני הברכות אני רוצה לומר משהו, אני בזכות האמונה שהרב האמין בי, אני עכשיו נמצאת פה וזוכה להקים בית ובן תורה ולחזק תורה בישראל. כי זה היה הכוח של הרב, לחבר. לחבר ולא לא להרחיק חס ושלום. יש הרבה דוגמאות. אני זוכר סיפור ש... שמעתי את זה מהרב יצחק סבתו, שוב, הוא אומר שלרב היה בבית ספר, נקרא קו ונקי. אני ראיתי את הספר הזה, הרב הראה לי אותו, כתב אותו הרב משה דוד, שהיה הרב של אושוויץ. אז לא, האמת, אנחנו קוראים לזה אושוויצום. אנחנו קוראים לזה אושוויץ. והוא כתב ספר בהלכות גיטין. איך כותבים שמות בגיטין? וזה... ידוע, הרב היה מתמחה בזה. מכל הארץ סביבים, שאול אותו איך כותבים את השם הזה, לא רואה איך כותבים אברהם יצחק, זה כל אחד יודע. יש כל מיני שמות, פטריסיה, איך אתה כותב אותה? עם שין או עם סמך. וכן על זה הדרך, יש שמות בערבית, שמות בפרסית, שמות ברוסית, איך כותבים אותם? לא היה לכם בגיטים, צריך לכם. קיצור, הוא, הרב היה מחפש כל ספר שיש, מכל קהילה בעולם שיש, כי אתה יושב בדין, כל אחד יכול לבוא, לך תדע מאיזה מדינה יבוא, אתה צריך לדעת בקיא בכולם, אל את הספר הזה, שכתב אותו הרב של אושוויץ, שהוא כתב אותו בתקופת השואה, איך לכתוב שמות בגיטין. והספר הזה, הרב היה כותב אותו ועוסק בו, וכנראה גם היה בוכה. ובספר הזה יש סימני הדמעות שלו. אני זוכר שפעם הרב הראה לי את זה, אומר, תראה מה, איך יהודי עסק בתורה, במצב כל כך נורא. היה עוסק בתורה. היהודי הזה לא זכה לעלות לארץ ישראל, אבל הספר הזה הגיע לרב, הרב מצא אותו באיזה חנות, קנה אותו. יום אחד מגיע לרב מישהו, שואל שאלה, וזה מנהון לאון, הוא מספר שאבא שלו היה רב באושוויץ. אומר לו, איך קראו לאבא שלך? הוא אומר לו, משה דוד. אומר לו, חכה, יש לי את הספר של אבא שלך. הולך הרב, מוציא את הספר מהארון. אמר לו, זה? אמר לו, כן, זה זה. אז אמר לו, הנה הספר של אבא שלך, קח אותו מתנה. שלך. מראה לו את הספר, את החותמת שלו, את הדמעות שלו. אומר, הבן, אמר, זה הדבר היחידי שיש לי מאבא שלי. אין לי כלום. הכל הלך, הכל נשרף, הכל הערורים האלה, הגרמנים שרפו. טוב, הוא לוקח את הספר, אחרי יומיים הוא חוזר, אומר, הרב, באתי להחליט את הספר. ולמה אתה בא להחליט את הספר? אומר, בא לי אבא שלי בחלום. אומר, אתה לא יודע איזה נחת רוח יש לי. שהרב אליהו לוקח את הספר הזה שלי, ולומד אותו, ופוסק ממנו הלכות,
כל פעם שפותח את הספר הזה, יש לי נחת רוח בשמיים. אתה לוקח אותו, תשים אותו בארון, מה זה מזכרת? מה עשינו? תחזיר אותו לרב, זה הכי נחת רוח שיש לי בשמיים. הוא אומר, באתי להחזיר את הספר במצוות אבא שלי. אז הרב, יש לו את הספר הזה, גם קנה אותו וגם קיבל אותו מהבן. אבל זה תורה של... תורה שמחברת, תורה שיש לה זכות גדולה. עוד דוגמה, עוד סיפור, שמעתי אותו מחבר הכנסת מוטי יוגב, הוא סיפר אותו. הוא אומר, שמעתי את זה מהרב, בהלוויה של הרב צבי נריה. הוא אומר, כשהרב היה בחור צעיר, הוא כבר אז היה דבוק בצדיקים, ברבי שמעון, היה נוסע לרבי שמעון כל שנה. הוא אומר שהרב מספר, איך להגיע אז מירופליים למירון, זה חצי יום נסיעה לפחות. ועשו בטרמפים. והיינו בחורים צעירים, שני בחורים מפורת יוסף, עוצרים טרמפים, מגיע לצומת אקו, ועוצרת לנו מסעית. לאיפה אתם רוצים? מירון, רשבי. אז כמה היו מגיעים לרשבי? 1,000 איש בל"ג בעומר, היה הרבה. אומר, הנהג אומר, אבל אין מקום לשניים, יש מקום לאחד. אומר שם מי שישב ליד הנהג, למה? אני אצטופף, וזה ישבו עליי. בקיצור, שידל את הנהג שיעלה את שניהם, לא ישאיר אחד בחוץ. אומר הרב, שנינו עלינו למסעית, אחד יושב על הכיסא, ואני יושב על הברכיים של זה ש... לא ידעתי מי זה. אומר, נסענו, הגענו למירון, ושם אני רואה, כולם מכבדים אותו, ורוקדים שם, ושמחים, וזה מתברך שזה הרב נריה. ובכל הדרך ישבת על הרב נריה. הוא אומר, ראיתי איזה מסירות נפש יש לו לאהבת תלמידים, ללמד תורה לתלמידים. כמה הוא אוהב אותם, כמה זה חשוב, לא? ואיזה שמחה, ואיזה שמחה באהבת התורה, באיזה אהבה בדיבוק וצדיקים. אמרתי באותו רגע, זה הרב שלי. הוא אומר, לא, אמרתי, זה ככה, ממנו נלמד וכן נעשה. ככה היה הדרך של הרב, ככה היה חשיבות. יש עוד סיפור, אני אספר לכם, אנחנו רוצים ככה, דרך הסיפורים נדבקים ברב. אז סיפור מופיע בספר, נקרא עבדך בן עמתך, של רב יעקב יוסף, עליו השלום. שהרב אהב אותו אהבת נפש, ואני ראיתי כמה פעמים איזה... המחותן שלו היה רבי עמרם אזולאי. הוא היה שקדן, גדול השקדנים של תבורת יוסף. היה כל הזמן יושב, לומד, גמר את השס עשרות פעמים. יש סיפורים עליו, לקרוא אותם, פשוט רק להתלהב מאהבת ה... אבל הוא היה אדם פשוט, לבש חולצה פשוטה ובגדים, לא היה, היה עסוק בתורה. ואבא עליו השלום ראה שהוא, יש לו תורה גדולה, ועם ישראל צריך ליהנות מהתורה שלו. והוא אמר לו כל פעם, צריך, צריך פותת שיעור, פותת שיעור, אמר לו, אני אשב לומד הכל בסדר. מה עשה הרב? הלך לרבנות, רשם את עצמו בתור רבי אברהם אזולאי. אבל רשם אותו למבחנים בדיינות. עובר כמה זמן, ומזמינים אותו למבחן. טוב, מזמינים אותו, מה, הוא לא ילך. הרבי אמרם היה ענב. הלך. כמובן, עבר את כל הבחינות בקלות. היה בקי עצום. ואז הרב אמר לו, עכשיו שנבחנת, לך תהיה דיין. אמר לו, איך אני יודע, מי... הוא אומר, אני לא בא. אמר לו, הרב, תלך. הלך הרב, זימנו אותו לוועדת הדיינות, הוא אומר, יש שם עורכי דין, ויש שם נציגי משרד המשפטים, ויראו בן אדם הולך עם בגדים בלויים. מה עשה הרב? לקח את החליפה שהוא לא שם עליו. לקח את הכובע, שם עליו, היה כזה, שט לו על הבגדים. נכנס עם חליפה וכובע. והרב אומר, דעתי, היה בדעתי, שישאלו אותו בקי בהוויות העולם. ואני יודע, האדם הזה בחיים לא נגע בעיתון. לקחתי עיתון של העידה. אמרת לו, יום קודם, אמרת לו, קח את העיתון ביד. אמרו לו, מה אני אעשה? אני לא נגע בעיתונים, לא נגעתי בעיתונים כל החיים שלי.
אמר, כן, תקרא רגע פה, הנה, נראה לו פה איזה משהו. לקח דקה, לקח את העיתון, שם אותו בצד. הוא אומר, מזל משמיים. למחרת, הוא יושב בוועדה, אומרים לו, תגיד לי, אתה קורא עיתונים? אומר, במקרה אתמול. ככה זכה ונבחן ותמנה ונהיה דיין וזכה ללמד תורה בעם ישראל. זה היה הדרך של הרב, אחת הדרכים היצירתיות נקרא לזה, של הרב להפיץ תורה בעם ישראל, לקחת את תלמידי חכמים ולקחת אותם ולהביא אותם שיפיצו תורה. לא רק שהרב עצמו היה הולך להפיץ תורה, ולא רק הרב עצמו היה הולך ללמד תורה, אלא גם היה לו כל מיני השתדלויות שהוא היה עושה בדרכים כאלה ואחרות בשביל לחזק את התורה. גם, יש, שוב, אני לא, כל הסיפורים אי אפשר לספר אותם, אבל אני זכיתי לראות את הקשר המיוחד שהיה לו לרב. הרב היה כמעט בכל היבשות בעולם. היה הולך ללמד תורה, להפיץ תורה. אני זוכר שהייתי ברוסיה, אמרו לי, למה אהב כל כך את יהודי רוסיה? הייתי פעם בארגנטינה, אמרו לי, למה אהב כל כך אהב את יהודי ארגנטינה? וככה, כל מקום אתה מגיע, למה כל כך אהב אותנו? למה כל כך אהב השקיע בצרפת? למה כל כך אהב את יהודי צרפת? בכל מקום שהייתי ככה היו אומרים לי. באמת, הרב היה לו מסירות נפש ואהבה גדולה, ובמיוחד היה לו קשר מופלא עם הרבי מחבד. אני זוכר שכשהייתי שם לפני כמה שנים, אז אמרו לי, דע לך, מעולם הרבי מחבד לא יצא מכליו לאהוב מישהו כמו שהוא אהב את הרב. שאלתם, ומה זה התבטא? אז אמרו לי, האדם היחידי שהוא ליווה אותו עד לאוטו, זה היה את הרב, ולא רק ליווה אותו לאוטו, אחרי שהרב נסע, הוא נשאר עומד במקום יותר מרבע שעה, וכבר הרב נסע. לכבד אותו, אני שמעתי אחר כך את הרב אומר, עד שהגענו למלון, הוא נשאר שם. שאלו אותי, אז מה היה טיב הקשר? מה היה הקשר הגדול ביניהם? באמת, הרב היה אוהב אותו מאוד, והוא היה אוהב את הרב מאוד. תגיד, זה מעולם אחד, זה מעולם אחר, זה ספרדי, זה אשכנזי. בשביל הרב לא היה דבר כזה. זה היה מוסיף במציאות. זה עם אחד, תורה אחת. ובמיוחד רבנים שהם כל המסירות נפש שלהם הייתה להפיץ תורה ולהגדיל תורה ולהדירה. וגם היה להם חיבור נפשי, סיפר הרב גלוחובסקי, אומר שפעם אחת הרבי מחבד שלח לרב בקבוק של וודקה. וכשהוא נתן אותו בקבוק, הוא אמר, דלך הרב אליהו מאוד מדקדק בקשרות. תגיד לו הוודקה הזאת אין בה חשש מתרומות ומעשרות, זה עשוי מפירות של חוץ לארץ. וזה בסדר. טוב, אומר הרב גלוחובסקי, הגענו לארץ ישראל, אני מגיש את הבקבוק לרב, מסתכל, אומר לי, זה פירות של ארץ ישראל או פירות של חוץ לארץ? אמר לי, הרבי, ברוח קודשו, אמר לי, תגיד לרב שזה, הוודקה הזאת עשויה מפירות, של חוץ לארץ, מהם איזה בעיה של תרומות ומעשות. אז הוא אומר, ברוך השם שזכיתי לכוון. אבל כל כך היה גם הדקדוק של הרב, וגם החיבור הנשמתי שהיה, כי זה היה הרב. לחבר, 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 לחבר. לחבר דתיים וחילונים, צעירים, מבוגרים. לחבר, לחבר את הפנים ואת הדורות הקודמים, הדורות האלה. כמה היה חשוב לרב תמיד. אני זוכר שלמדתי איתו הלכות, היום הייתי מסתכל תמיד, אדם יש לך חידושים? אני זוכר שפעם למדתי לו איזה חידוש. אמרתי לו, הרב, למדתי ככה בגמרא, יצא לי חידוש כזה. הוא אמר לי, נפלא, יפה, מקסים, בוא נראה מה אמרו בדורות הקודמים. אז הוא מראה, הוא פתח לי זבחי צדק, הראה לי שהזבחי צדק כותב באיזה מקום, זה חידוש יפה בהלכה. אומר, אבל אני לא פוסק ככה, כי בדורות הקודמים פסקו אחרת. אומר, תראה, אתה רואה? ככה פוסקים הלכה. גם נראה לך חידוש יפה, אתה הולך עם מסורת אבותיך.
אתה לא מתנה, אתה לא אומר, אני דור חדש, אני, יש לי הבנות, יש לי פיקחות, יש לי זה, אני ימציא פסקים חדשים. אנחנו שומרים על השרשרת ומסורת הדורות, הכל יש איש מפי איש, איש מפי איש, עד משה רבנו. אז זה היה לי ככה בשבילי שיעור גדול ללמוד את, את החשיבות הזאת של גם לקבל את התורה מהדורות הקודמים. כי אתה לא ממציא תורה חדשה. כל התורה שלך זה שרשר את הדורות, וגם למסור אותה לדורות הבאים. כמה הרב היה משקיע ללכת מתלמוד תורה לתלמוד תורה, מישיבה לישיבה, בארץ, מחוץ, להעביר את התורה לדורות הבאים. אם אנחנו לא נלמד, איך? תמיד אני זוכר, היה לו פירוש לרב, היה אומר, אם ראשונים כמלאכים, אנחנו כבני אדם. ואם ראשונים כבני אדם, אז הוא אומר, אנחנו כחמורים, לא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. הוא אומר, מה הפירוש? אז הוא אומר, כתוב, שבני אדם הם מהלכים, נכון? ומלאכים הם עומדים. נתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. אז הוא אומר, אם הראשונים הם כבני אדם, זאת אומרת, הם כל הזמן דואגים להתקדם, ולא היו משקיעים בנו, אנחנו איפה היינו, חשם מרחם כמו, ולא כל חמור שפיחס בן העיר, אבל הם ראשונים, לא דואגים, הם עומדים. אומרים, אנחנו לא דואגים לעצמם, אנחנו דואגים לאחרים, ללמד אחרים, לא רוצים, הם לא דואגים להתקדמות שלהם, הם דואגים ללמד אותנו, אז אנחנו כבני אדם. זאת אומרת, אנחנו לפעמים צריכים לוותר מעצמנו, מההתקדמות שלנו, כדי להנחיל תורה לדורות הבאים. וכך הרב היה עושה. היה לפעמים עומד, מחלק שידורים לילדים. כבוד הרב, לך תלמד איזה תוספות, לך תכתוב איזה חידוש, לך, לא, לחלק לילדים, סידורים, זה, אתה בזה מוסר את התורה לדורות הבאים. כמו שאתה קיבלת, כך אתה מתלמד, תמשיך את התורה לדורות הבאים, וזה תפקיד מאוד מאוד משמעותי, כמה הדבר הזה חשוב. כמו שהרב היה דואג לחזק את התורה, כך הוא היה דואג לחזק את אנשי הצבא. סיפר לי מישהו, יש הרבה סיפורים על זה, כולנו מכירים את הסיפורים, אבל זה לא זה או זה, אתה אומר, או שאני מחזק את עולם התורה, או שאני מחזק את ההתיישבות, או שאני מחזק את הצבא. גם את התורה, וגם את ההתיישבות בארץ ישראל, וגם את הלוחמים למען עם ישראל, כי את התורה שמחברת, ולא תורה שאומרת או, או, או. יש הרבה סיפורים, יש אחד הסיפורים שאפשר לספר את חלקו ולא את כולו. אז דיברתי עם מי שבא לסיפור, הוא סיפר לי את זה, ובדק מה אפשר לספר, מה אי אפשר לספר, וקיצור, בסוף מה שאפשר לספר אני אספר לכם. אז הוא סיפר ששמו אותו בראש פרויקט החץ. החץ זה אחד הטילים שהוא מיועד לירט טילים בליסטיים. והטילים האלה הם טילים שעלולים לצאת ראש חץ אטומי. וזה החלום של איראן. ולא רק של איראן, של כל הארורים האלה שרוצים להשמיד, להרוג ולאבד. הוא אומר, יצא, זה פרויקט שאף מדינה בעולם לא הצליחה לעשות אותו. לא האמריקאים, לא הרוסים, לא הצרפתים, לא האנגלים, אף אחד לא הצליח, לא הצליח דבר כזה. אומר, ואמרו, אתם היהודים עם חכם ונבון, אולי אתם תצליחו. אומר, והאמריקאים השקיעו הרבה כסף, חברת בונג השקיעה הרבה כסף. ואנחנו לקחנו את כל החכמים שאנחנו מכירים, ואז השקענו, עשינו מאמץ, ופיתחנו משהו, והיה יום אחד שהיו צריכים לעשות את הניסוי כלים. וכל המומחים, כולם, בא לראות את ניסוי הכלים. אומר, ויצא לנו יום פורים, יום שבו תלו את עשרת בני אמן. אלה שעלמך יערים וסוד התייעצו על צפוניך. באותו יום, ואומר, ובאותו יום משמיים, היה לנו בדיוק איזה חלון, אני כבר חשבתי שאני את מקרא מגילה כבר לא קורא. בסוף יצא לי לקרוא, אומר לי, לקיים את מצוות הפורים בציון של הרב. באתי לציון של הרב להתפלל, חזרנו, ככה מלאים כוחות, אומר, וזה היה פשוט נס ופלא. נס ופלא. וכל האנשים שם פשוט נדהמו.
מהסייעתא דשמיא, שזה למעשה, ברגע שזה קיים, זה מנטרל את כל אלה ש... על עמך יערים וסוד והתייעצו על צפוניך. זה... אם הם שולחים טיל, אפשר לתפוס אותו ברקיע ולחסל אותו, ורוב הסיכוי שהם בכלל לא יצליחו לפגוע פה. לא לוקחים סיכון, לא נותנים להם לפתח נשק אטומי, אבל, הוא אומר, כהמן בשעתו, הרגשתי את הסייעתא דשמיא, איך שהרב דחף אותי לכל אורך הדרך, מתחילת המסלול שלי עד לשם, כדי שאני אגיע למקום הזה, וכל פעם בירך אותי, ונתן לי עצות כאלה ועצות אחרות, איך בסוף להגיע למקום הזה, הוא אומר, בסוף זכינו לקבל פרס ביטחון ישראל על הפרויקט הזה, הוא אומר, ואני ממש מרגיש את השליחות של הרב שדחף אותנו כל הזמן לדבר הזה. אני מספר את הדברים האלה, זה סיפור אחד מיני אלפים, כדי להבין את הדרך של הרב, שהדרך שלו הייתה דרך לחבר. כל מה שאפשר, לחבר. אנחנו יודעים שזה העניין של הגאולה, שכתוב של העתיד לבוא, התורה תהיה שכל העולם כולו עובדים את השם שכם אחד. אז זה יהפוך אל העמים שפה ברורה, לקרוא כולם בשם השם ולעבדו שכם אחד. היום יש עוד מחלוקות, לעתיד לבוא לא יישא גוי אל גוי חרב, אבל זה באומות וגם בתוכנו. ועשיתי אותם לעץ אחד, כך אומר הנביא יחזקאל, לא שבט יהודה ושבט אפרים מחולקים כמו שהיה בבית ראשון, לא שנאת חינם כמו שהייתה בבית שני, אלא לקחת את כל העצמות, לחבר אותם כאיש אחד בלב אחד. לחבר את כל החלקים של עם ישראל, לקחת את עץ אפרים ועץ יהודה ולחבר אותם ליחד. ובסוף את כל העולם כולו הפוך אותם לעובדו שכם אחד. ולכן, מכיוון שזה הייעוד של הגאולה של עם ישראל, והגאולה של העולם כולו דרך עם ישראל, אז הדבר הזה צריך להיות קודם כל בתוכנו. וזה היה התפקיד של הרב. וזה מה שהרב עשה בכל ליבו, בכל מועדו, בכל נפשו. ואנחנו, תלמידיו, וכולנו בניו, ממשיכים את דרכו, בדרך הזאת, שבו אנחנו מחברים באהבת ישראל, ובחיבה, ובעין טובה, ובלב טוב, לעובדו שכם אחד, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך רבה להם תורה נשבת שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה אנחנו רוצים רק להזכיר שהשיעור הזה הוא לעילוי נשמת זמירה בת שמחה סופי ואשתו של הרב יהב, קראו לה ביתיה, שביתיה יהב, שרוח השם שלכם בגן עדן. Thank you.